נהרג נירי חיילי צה"ל ושוטרי מג"ב במהלך הפגנה אלימה שהתקיימה בכפר נעלין. בשורות מעודדות, שיעור האבטלה ברבעון הראשון של 2008 ירד. את אותם תקנונים, ואין בהם שום גזענות, שאומרים לא ביישוב שלנו. אז אני רוצה ככה, להתחיל מזה שיש בחברה הישראלית היום, בהכללה מאוד גסה, שלושה נרטיבים לסיבות למצבה העגום של מדינת ישראל בזירה הבינלאומית. יש את הנרטיב, או את אלה שטוענים, שהכל מדיניות. זאת אומרת, מצבה הבינלאומי של ישראל הוא לא משהו, בוא נגיד ככה, בגלל הכיבוש. בגלל הכיבוש בשטחי איו"ש, בגלל הסגר על עזה, גם בגלל האפליה המתמשכת של הערבים אזרחי ישראל, ולכן ברגע שישראל תסיים את הכיבוש, תנהיג הלכה למעשה שוויון, שילוב ושוויון של ערבי ישראל, מצבה המדיני, דיפלומטי, ישתפר דרמטית. יש נרטיב אחר שאומר, הכל הסברה. זאת אומרת, אם יהיו לנו יותר דוברים שמדברים אנגלית יותר טוב, הבעיה למעשה לא כל כך תהיה, הבעיה במערב שלא מבינים את הפרטים הקטנים, שרואים רק את התמונה הגדולה, זאת אומרת, יש דוד מול גוליאת, שאנחנו הפעם הגוליאת, חזק מול חלש, ואנחנו נתפסים כסיפור, כצד היותר חזק, ולתקשורת הבינלאומית שתמיד מפספסת את הפרטים, לא קל לראות את זה ותמיד אנחנו נצרע. במידה מסוימת, מי שעוקב אחרי הוצאות הספרים למיניהם, אז הספר של בן דרור ימיני, תעשיית השקרים, במידה רבה משקף את התפיסה הזאת. זאת אומרת, מה שחסר זה עובדות, ולכן אנחנו מביאים את עובדות. לזכותו של בן דרור יאמר שהוא גם מבקר את מדיניות ישראל, אבל הספר הזה, הוא אני, לדעתי משקף את התפיסה הזאת. יש הסבר נוסף, נרטיב שלישי. אני ככה כמובן עושה הרבה הכללות פה בצורה קצת פשטנית, אבל רק החימום. הסבר שלישי הוא שהכל אנטישמיות, נכון? למעשה אין לנו מה לעשות, כל העולם נגדנו. ומה שישראל לא תעשה, תסיים את הכיבוש, תסביר יותר טוב, תמיד יהיו כאלה שירצו לחלותנו, ולכן זה לא ממש בידיים שלנו. עכשיו, ברור שאפשר, אני אגיד ככה, בדרך כלל, שימו לב שמדובר בפרשנות ולא בעמדה פוליטית לגבי מה צריך לעשות, כן, שלושת הנרטיבים האלה. בדרך כלל שלושת הנרטיבים האלה הם אינדיקציה גם לאיפה אתה נמצא פחות או יותר על הספקטרום הפוליטי. כמובן שככל שאנחנו הולכים יותר שמאלה, נמצא אנשים שחושבים שזה אך ורק מדיניות. ככל שנזוז קצת יותר ימינה, מרכז ימינה, נמצא את אלה שחושבים שהכל הסברה. ובקצה הימני נמצא גם את אלה שחושבים שהכל הוא אנטישמיות. אני חושב שזה נורא מעניין, כי זה בכלל לא מדבר על מה אנחנו רוצים שיהיה או מה הפתרון הפוליטי, רק על פרשנות של המציאות הפוליטית. הבחנה שאני חושב שהיא מעניינת. עכשיו, אין ספק שמעמדה הבינלאומי של ישראל מושפע משלושת הנרטיבים האלה. עוד פעם, כל אחד שם את הדגש לפי השקפתו, חלק מדגישים יותר את הממד המדיני, חלק יותר את הממד ההסברתי וכו'. ואני רוצה לדבר קצת על מימד נוסף שקשור גם לתופעת החרמות שהולכת ומתפשטת בעולם. ולמעשה לנסות ליצור או לתאר את הקשר בין תופעת החרמות לבין מעמדה הבינלאומי של ישראל. זו הייתה ההכנה לפתיחה. את הפתיחה אני אגיד כך, אני רוצה פה להשתמש בשני מושגים שחשוב לי מאוד לדייק בהם. והמושג הראשון הוא אנטי-ציונות או דה-לגיטימציה, שזה מבחינתי אותו דבר. ודה-לגיטימציה מבחינתי זו שלילת זכותו של העם היהודי להגדרה עצמית לאומית. הביטוי שלה הוא מדינת ישראל. אני לא מדבר על אלה שאינם ציונים, אלא אלה שמתנגדים אידיאולוגית לזכות הזאת. אני רוצה לעשות הבחנה בין התופעה הזאת לבין תופעה אחרת, שהיא ביקורת על מדיניות ישראל. בסדר? ביקורת כזאת היא יכולה, זה כמובן בעיני המתבונן, יכולה להתאפס כמותה, לא הוגנת, כל אחד כמובן לפי הפרשנות שלו, ועדיין זאת לא דה-לגיטימציה, בסדר? אז כמובן שבעולם האמיתי הרבה פעמים
אפשר לתהות שמא ביקורת מסוימת היא ביקורת על מדיניות ישראל במסווה של דה-לגיטימציה, אבל פה אנחנו בשיחה כמעט בתנאי מעבדה, ולכן כשאני לפחות משתמש במילה דה-לגיטימציה, אני מדבר על אני עושה שימוש מאוד צר במשמעות שלה. בסדר? דה-לגיטימציה זה בעצם לטעון שלמדינת ישראל אין זכות קיום, למעשה. ימי האנטי-ציונות כימי הציונות עצמה. זאת אומרת, ברגע שקמה הציונות, קמו לה מתנגדים, גם בתוך העולם היהודי. ולכן, כשמסתכלים על הציונות בראשיתה, או יותר נכון בשלב השני שלה, בשנות ה-20 וה-30, אז רואים שמי שהוביל את הציונות היו מדינאים, והמוסדות של היישוב או של המדינה שבדרך היו עם אוריינטציה מדינית דיפלומטית, והמטרה המרכזית של הציונות הייתה להשיג לגיטימציה, או בעצם המעמד הבינלאומי של, הקבלה הבינלאומית של הבית היהודי הייתה המטרה המרכזית. במילים אחרות, עכשיו מדרך השלילה, האיום המרכזי של הציונות היה בממד המדיני. זאת אומרת, חוסר הלגיטימציה של למעשה היישוב היהודי, ועוד שהאיום הביטחוני נחשב כאיום שולי. זאת אומרת, ליישוב שהיה פה בארץ ישראל, היישוב היהודי, ברור שהיה אתגר ביטחוני, אבל האיום היה על יישובים בודדים או על אינדיבידואלים, אבל לא היה איום, בוא נגיד, קיומי ביטחוני על היישוב, פרט לאפיזודה מאוד קצרה שבה הגנרל רומל איים לפלוש לארץ. אבל מעבר לזה, המטרה המרכזית של הציונות הייתה להשיג לגיטימציה. כל זה השתנה בין לילה. ואני מדבר על לילה מאוד ספציפי, אני מדבר על ה-29 בנובמבר 1947. אז בין לילה היה היפוך, ופתאום האיום הביטחוני הפך להיות האיום המרכזי של, אז עוד לא הייתה מדינת ישראל, אבל של מדינת ישראל שבדרך, וכאילו השאלה של הלגיטימציה של המפעל הציוני, בעצם ירדה למדרון אחורי. האיום המרכזי על המדינה היה נחשב תמיד איום ביטחוני. מי שהוביל את השיח הזה היו ביטחוניסטים, עד היום דרך אגב, מבחינת תקציבים, כמובן שרואים שהתקציבים לביטחון הם הרבה יותר מאשר למשרד החוץ, ואני חושב שזאת אינדיקציה מעניינת, וכמובן בוא נגרע לזה ככה, ההתנגדות לציונות, או הדה-לגיטימציה, או אנטי-ציונות, תקראו לזה איך שאתם רוצים, היא לא נעלמה. אבל, ומי שהוביל אותה, היו מדינות ערב שהתנגדו כמובן לקיומה של מדינת ישראל במעגל הראשון. במעגל השני אפשר לראות שם גם מדינות אסלאמיות נוספות של אינן ערביות, ואחר כך גם עם ברית המדינות הבלתי המזדהות, סליחה, יצרו איזושהי חגורה של התנגדות לישראל, ודרך החרם הערבי ודרך הרוב האוטומטי שלהם באום, הם המשיכו לתקוף את ישראל, וכולנו, אני מניח שכולנו, מכירים את ההחלטה ב-1975 בעצרת הכללית של האום שהשוותה בין הציונות לגזענות. למרות זאת, לא הייתה בעיה של לגיטימציה אמיתית למדינת ישראל. זאת לא הייתה בעיה. זאת אומרת, גם 1975 ההחלטה הזאת באום, היא נחשבת לכל היותר אירוע מדיני לא נעים. זה לא באמת איים על מדינת ישראל. אבל עדיין מי שהוביל את זה היו כאמור מדינות ערב. לישראל היה מה שהיא תופסת כרוב איכותי, כן, כתמיכה איכותית, תמיכה נגיד מערבית. הסוג הזה של הדה-לגיטימציה ואנטי-ציונות ספג מכה קשה בעקבות ההסכמים האזוריים שחתמה ישראל, עם מצרים כמובן, עם ירדן, וגם הסכמי אוסלו. אם מדינות ערב הן אלה שמובילות את המגמה הזאת, ברור שההסכמים איתם מקעקעים את המתקפה הזאת. אחרי קריסת תהליך השלום בשנת 2000, פה אני טוען שעיקר הנטל, עיקר הזרם שמתנגד לקיומה של מדינת ישראל, עבר למערב. ושם ארגוני החברה האזרחית, ותכף אני אדבר כמובן יותר על התופעה הזאת, הולכים ומקדמים את זה. ואחת התופעות, אני חושב, המרתקות, שמי שמוביל את זה היא תנועת החרמות שקוראת לעצמה BDS, Boycott, Divestment and Sanction, מי שלא מכיר. ואני חושב שאירוע מכונן של התנועה הזאת, אני קצת, עוד פעם, מקדים את המאוחר, כי היא פורמלית נוסדה ב-2005, אבל אירוע מכונן של התופעה הזאת היה ב-2001 בוועידת דרבן, ועידה של ארגוני זכויות האדם של האום, שלמעשה אותם ארגונים, אותם זרמים השתלטו על האג'נדה,
והפכו אותה לאנטי-ישראלית, כאילו ישראל היא המקום הכי, הכי גרוע בעולם. במערב אנחנו רואים תופעה מאוד מעניינת, תופעה חברתית, שבה גופים מהשמאל הרדיקלי, ואני מדבר על שמאל רדיקלי בשום אופן לא מהמיינסטרים, גופים שמאלים טרוצקיסטים, סליחה, אפילו את המילה הזאת קשה לי להגיד, שחוברים לגופים שמייצגים את האסלאם מבית מדרשו של האחים המוסלמים. והם יצרו, באירופה קוראים לזה דה פוליטיקל אסלאם, והם יצרו ברית לא פורמלית שקוראים לה ברית האדומה הירוקה. זה שם שלא אני המצאתי, זה מושג בריטי. הברית האדומה הירוקה, או the red green alliance, עם small a, כי זה לא ברית רשמית, אלא יותר שיתוף, תופעה חברתית של שיתוף פעולה. בעצם הם מקדמים ביחד אג'נדה, וישראל לא, היא בהחלט לא הדבר היחידי על האג'נדה שלהם. הם מקדמים סדר יום שאפשר להגיד שהוא אנטי-אמריקאי, אנטי-קפיטליסטי, אנטי מה שהם תופסים כאימפריאליסטי, וכן גם אנטי-ציוני. ובגלל כל מיני סיבות שתכף אני אדבר עליהם, רק האג'נדה שלהם האנטי-ציונית היא איכשהו הצליחה ליצור עדים יותר מאשר שאר הדברים על האג'נדות שלהם. עכשיו, הם נמצאים, זו תופעה שהיא כלל עולמית, בעיקר כמובן במערב, אבל מרוכזת בעיקר במספר חד ספרתי של ערים מטרופוליטניות גדולות. כרכים מטרופוליטניים, בדרך כלל לונדון, מדריד, בריסל, כמה מקומות בסקנדינביה, בסן פרנסיסקו, דרום אפריקה ואולי אוסטרליה. עכשיו, לפני שאני חייב לסייג פה ולהגיד, לא מדובר פה באיזושהי קונספירציה של חדרי חדרים. לדלגיטימציה הזאת שאני מדבר עליה, אין מטה, אין מפקד, אין תוכנית. זה לא שיש כמה אנשים בחדר שיושבים ומתכננים, זאת תופעה חברתית שתנועת ה-BDS, מה שהיא מנסה לעשות, היא להוות איזשהו ארגון גג לגופים מקומיים ולתת להם שפה משותפת ולהפוך את המאבק שלהם ליותר מאורגן. כי הארגון בין הגופים האלה הוא מאוד מאוד רופף. עכשיו, אני אגיד עוד משהו. הגופים האלה שאני מדבר עליהם, מספרם אינו רב. במחקר שעשינו במכון ראות, אנחנו הגענו למסקנה שאנחנו מדברים על כמה עשרות ארגונים כאלה, אבל לא מאות. ולא רק שמספרם הוא לא רב, כמעט בכל מקום שבו הם פועלים, הכוח הפוליטי שלהם הוא שולי מאוד מאוד מאוד. ואז נשאלת השאלה, אם כוחם הפוליטי הוא באמת שולי, ואם מספרם אינו גדול, איך זה שהם מצליחים באמת להשיג את את ההישגים שהם משיגים? אין ספק שמדיניות ישראל, בטח מדיניות ההתנחלויות, היא גורם מרכזי בלשון המעטה למעמדה הבינלאומי של ישראל. זה לא, אני מתאר לעצמי שאף אחד פה לא נופל מהכיסא. מה שאני טוען שעל הרקע הזה, מה שה-BDS או מה שתנועת הדה-לגיטימציה הצליחה לייצר, זה תופעה שאני קורא לה רוח תקופה, רוח תקופה אנטי-ישראלית, בגרמנית זה נשמע יותר טוב, צייטגייסט. אם אתם מכירים את המושג הזה, רוח תקופה שהיא אנטי-ישראלית, ולמעשה ה-BDS צריך להבין אותו לא ככלי כלכלי, ופה התשובה אולי לשאלה שלך, דובי, זה לא הנזק הכלכלי. לא צריך להבין את ה-BDS ככלי כלכלי, אלא כלי שנועד למתג את ישראל בצורה שלילית, ונועד ליצור את האסוציאציה בין ישראל לבין משטר האפרטהייד בדרום אפריקה. עכשיו, ביקורת על מדיניות ישראל זה יפה, אבל הם, מה שהם מנסים לעשות, זה למעשה לקעקע את הלגיטימיות של מדינת ישראל. אז מה שאני טוען שהם למעשה הצליחו לייצר רוח תקופה שהיא אנטי-ישראלית, והמטרה שלה, התנועת ה-BDS בעצם שואפת למתג את מדינת ישראל בצורה שלילית על ידי ההשוואה הזאת בין ישראל לבין האפרטהייד, והתוצאה היא שחוגים הולכים וגדלים בקרב השמאל הליברלי במערב, לא נותנים לישראל את הספק. זאת אומרת, מבחינתם ישראל לא יכולה להיות צודקת. עכשיו, אני לא מדבר, הגופים האלה באופן, בוא נגיד, טבעי, הם מבקרי מדיניות של ישראל, אבל הרבה פעמים, זה שישראל, הם שומעים את זה, וישראל פשוט אף פעם לא יכולה להיות צודקת, הרבה פעמים, בלי מיסים, זאת קנייה לרוח התקופה שייצר ה-BDS.
אני רואה גם במקומות אחרים, למשל בקרב קהילות יהודיות, שנמצאות בסביבה שבה פועל ה-BDS, שהרבה צעירים אומרים שיש מחיר עכשיו לתמיכה בישראל, ולכן זה עוד הישג של ה-BDS. מה שהם מנסים לעשות למעשה, זה לקחת במסווה של טיעונים ליברליים ושל זכויות אדם, באמצעות זה לקדם את האג'נדה שלהם. עכשיו אני אתייחס לשאלה שלך. תראה, תנועת ה-BDS יש לה שלוש מטרות רשמיות. שלי אין בעיה עם שני שליש מהם, זאת אומרת עם שניים מהם. הם מדברים על שילוב ושוויון של הערבים אזרחי ישראל, שלי כמובן אין בעיה עם זה. סליחה, הם מדברים על שוויון מלא של ערבי ישראל, שזה כמובן אין שום בעיה עם זה. הם מדברים על ציות לחוק הבינלאומי, שזה בוודאי אני תומך. ואז הם מדברים על, מכניסים משהו נוסף שלכל היותר הוא נתון במחלוקת, ובתור יהודי, אני לא יכול לברוח מזה, יהודי ישראלי, זה כמובן מצמרר אותי, מדברים על זכות השיבה. עכשיו, זכות השיבה בעיני יהודים רבים היא, קל לזה, אתגר. מי שמוביל את התנועה הזאת, המנהיגים שלה, הם מונעים מאידיאולוגיה אנטי-ציונית. איך אני יודע את זה? כי הם אומרים את זה. אני לא, זאת אומרת, אני אתן שמות, אם אני מדבר למשל כמו על עומר ברגותי, הוא שואל, שואלים אותו ברעיון, האם, אם ישראל תסיים את הכיבוש, את הכיבוש ב-67, אם מישהו פה לא היה ברור, האם תסיים את קריאתך ל-BDS, והתשובה שלו זה לא. עכשיו, אני אומר את זה, ואני אסייג את מה שאמרתי, שאין לי ספק, וזה חשוב מאוד להבין, אין לי ספק שהרוב המוחלט של מי שתומך ב-BDS, הוא לא מונע ממניעים אנטי-ציונים. אוקיי? רוב האנשים, ככה עוד פעם מניסיוני, רוב האנשים שתומכים ב-BDS, הם עושים את זה כי הם באמת מאמינים שהתנועה הזאת היא מקדמת שוויון זכויות, מקדמת, היא טובה לפלסטינים וכולי. אבל מי שעומד מאחורי התנועה, הם אנשים שאידיאולוגית זה מה שמניע אותם, ועוד פעם, זה לא שאני, זה, הם פשוט אומרים את זה. תנועת ה-BDS, אמרתי את שלוש המטרות שלה. מה שהם אומרים, אנחנו תנועה א-פוליטית. למעשה אותם ארגוני, אותם אנשים שעומדים מאחורי התנועה, ועוד פעם, למען הסר ספק, רוב התומכים של התנועה הזאת הם בוודאי מונעים מסיבות ש... בוא נגיד סיבות ראויות מבחינה הזאת שבאמת אכפת להם. אבל מי שעומד מאחורי התנועה הם אנשים שמנסים לחתור תחתיה, והם חותרים תחת עיקרון שתי המדינות. ואם אתם רוצים, אם אתם רוצים דוגמה, אני רואה פה שיש פה ספקנות, אני אתן דוגמה. עומר ברגותי, שהוא הדמות המרכזית ב-BDS, כתב מאמר באל-ג'זירה באנגלית, שבו הוא תקף את אבו מאזן על זה שהוא הולך לאום. עכשיו, לכאורה, הוא ונתניהו באותה משבצת, נכון? מוזר שעומר ברגותי מייסד תנועת ה-BDS, אין מפקד ל-BDS, אבל אם היה, זה היה הוא, כן? והוא תקף, למה הוא תקף את זה? כי מבחינתו, שתי המדינות, זה אומר שיש גם מדינה, זה למעשה שתי מדינות לאום. וגם, זאת אומרת, גם מדינת לאום יהודית, ולזה הוא מתנגד. ומה שבעצם הם אומרים, שישראל, ההגדרה של ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית, את מקשיבה לי? שבעצם, מה שהם אומרים, שמדינת ישראל יהודית ודמוקרטית, שבדרך כלל, שישראלים מדברים על מדינה יהודית, האחר שלהם, the relevant other, זה מדינה צרפתית, זה מדינה אנגלית, זה מדינה גרמנית. זאת אומרת, אנחנו תופסים את עצמנו כלאום. ברגע שה-BDS מסתכל על מדינה יהודית, האחר הרלוונטי, the relevant other, זה מדינה איסלאמית, זה מדינה נוצרית. שזה לא פוליטיקלי קורקט במערב. הם טוענים, אין פה עם. זו דת. אז אמרנו שבסך הכל ה-BDS מנסה ליצור, מצליח לטעמי ליצור רוח תקופה, שמצמצם את המרחב המדיני וגם הביטחוני והכלכלי של מדינת ישראל, ובסופו של דבר הוא גם חותר תחת עיקרון שתי המדינות. עוד פעם, זה לא מטרה מוצהרת של ה-BDS, אבל זה כן מטרה מוצהרת של המנהיגים שלה, שגם אומרים שבשביל זה ה-BDS. לא תראו את זה באתר של ה-BDS, אבל ברעיונות של אותם מנהיגים הם בהחלט אומרים את זה ולא מנסים להסתתר אפילו. אני רוצה להזכיר פה תופעה אחרת. ואם אתם זוכרים את ההבחנה שעשיתי בין דה-לגיטימציה ואנטי-ציונות לביקורת המדינות ישראל, אז אני רוצה לדבר על תופעת חרמות אחרת. וזו תופעה שאנחנו רואים באירופה, שבה מדינות קודם כל מחליטות לסמן, ואחר כך אולי גם
להחרים מוצרים ושירותים שמקורם בשטחים. עכשיו, בלי להיכנס לזה, טוב או לא טוב, כי זה כבר כמובן נושא לפרשנות פוליטית. הבעיה שהרבה פעמים מקבלי החלטות במדינת ישראל רואים את הכל, צובעים את הכל במברשת אחת. ולכן מתייחסים לחרמות האלה כסוג של דה-לגיטימציה. לא רק זה, שלבי-די-אס יש אינטרס להציג את זה כאילו זה אבולוציה במאבק שלהם. אוקיי, אנחנו ארגוני החברה האזרחית, ועכשיו הנה אנחנו זולגים למימד המדיני, ומדינות מתחילות פה להחרים דברים. ולדעתי, מדינת ישראל עושה טעות היסטורית, דרמטית, שהיא מתייחסת לחרמות האלה כמקשה אחת. אני מכיר, אני לפחות נפגשתי עם הרבה מאוד אישים אירופים, ואני לא אומר שאני בעד החרמות, אני נגד כל סוג של חרם, אבל צריך לדעת מאיפה זה בא. יש הרבה מאוד אנשים באירופה, דיפלומטים, שמבחינתם התמיכה בחרם ממוקד על מוצרים ושירותים מהשטחים, היא נועדה להציל את ישראל מעצמה. הסוג הזה של החרם, מרכז הכובד שלו, נועד להגן בעין את שתי המדינות, להגן בהי על שתי המדינות. עכשיו, האם יש קשר בין שתי התופעות האלה? ברור שיש קשר. ברור שיש קשר. תראו, לפני קצת יותר משנה, האיחוד האירופי הכריז על הכוונה שלו להבהיר את ההבחנה, ולא להבהיר, לחזק את ההבחנה בין מוצרים ושירותים מישראל לבין מוצרים ושירותים מהגדה המערבית, ועכשיו יש תהליך של רגולציה וחקיקה שנועד לקדם את זה. ה-BDS עושים לובי על פוליטיקאים והאיחוד האירופי, כדי שאותה רגולציה וחקיקה תהיה הרבה יותר קשה לישראל. למשל, ניתן דוגמה, הם קוראים גם לכלול את הבנקים הישראלים. למה? כי נגיד לבנק פועלים יכול להיות שיש סניף באריאל. עכשיו, מי ש... בנק פועלים הרי הוא בנק ישראלי לכל דבר, שאולי יש לו זרוע באריאל, ולמעשה אין לו זכות, לדעתי חוקית אפילו, להחרים את הישוב בסדר גודל הזה, ובכל זאת הם מבינים את זה, והם שותפים לתהליך ולחץ על פוליטיקאים אירופיים כדי לכלול גם את זה. אז כן, יש קשר, החרם הזה גם תורם לרוח התקופה הזאת, ובכל זאת, וזאת הטעות, אלה שתי תופעות שונות. ואתם לא מקבלי החלטות פה, אבל מקבלי החלטות, מה שאני עשיתי כשהייתי במכון ראות, אנחנו אמרנו, צריכים להבחין בין שתי התופעות האלה ולהתייחס אליהן כמובן בצורה אחרת. תופעה נוספת שאני חושב שכדאי להסתכל אליה בהקשר הזה, היא כמובן המהלך הפלסטיני של אבו מאזן באום. כרגע הוא נכשל, אבל יש סימנים שהוא עומד לנסות שוב. במפגשים שלי עם... מקבלי החלטות, כמובן, בכובע הקודם שלי, במכון ראות, לא עכשיו. גם פה ראיתי שמתייחסים לניסיון הזה, ללכת לאום כדי להשיג מדינה, בתור דה-לגיטימציה. שבעיניי, עוד פעם, זאת אבילות, זאת פשוט אבילות. זה לא שאבו מאזן או הפלסטינים הם הפכו להיות פתאום אוהבי ישראל, אבל ההיגיון שעומד מאחורי המהלך הזה הוא היגיון שנועד לעגן את עיקרון ההפרדה בשאיפה לשתי מדינות בין ישראל לבין הפלסטינים. עכשיו, הוא יוצר הרבה מאוד אתגרים. זה לא אתגר פשוט למדינת ישראל, אבל זה לא דה-לגיטימציה. מה שעושה עכשיו אבו מאזן בהאג, זה כבר קצת יותר בעייתי לדעתי, הוא פה מוביל את הפלסטינים למציאות של חד-צדדיות הרסנית ולא חד-צדדיות קונסטרוקטיבית כמו שיכולה הייתה להיות בתחילת שנות ה-2000, קצת יותר מזה. כולם אני מניח מכירים את אדוארד סעיד, נכון? האינטלקטואל ממוצא פלסטיני שמת לדעתי לפני משהו כמו 10 שנים. הוא לא היה חובב ציון גדול, הוא היה לאומן פלסטיני, גאה. אבל אני רוצה להשתמש במושג שהוא טבע כדי לתאר את ה-BDS. הוא טבע את המושג אוריינטליזם. אוריינטליזם. אוריינטליזם במילה אחת, עוד פעם, אני הכל מפשט, זה הסתכלות על המזרח, על האוריינט, דרך משקפיים הערביות ואפילו קצת רומנטיות. והוא טען את זה נגד לימודי המזרח באוניברסיטאות במערב.
אוקיי? שיש שם חוסר הבנה מוחלט של המזרח התיכון, וכל הפרשנות של של המערב את העולם האסלאמי והערבי לגמרי מוטט. אני חושב שה-BDS זה בדיוק אותו דבר. זאת אומרת, ה-BDS היא תנועה אוריינטליסטית. ופה אתה מוזמן לתקן אותי אם אני טועה. אני חושב שרוב הפלסטינים, לפחות רוב הפלסטינים שאני דיברתי איתם, לא שמעו על ה-BDS, לא מכירים את השם BDS. אני אגיד ככה, יש אחד המנהיגים, דרך אגב, הבודדים, הפלסטינים של התנועה הזאת, כמו שאמרתי, אין מנהיג, אבל יש מנהיגים, ובכל זאת דמות מרכזית, זה עומר ברגותי, הוא בכל הרצאה שהוא נותן, הוא מתחיל את המשפט, BDS היא למעשה הענות של החברה במערב לקריאת הפלסטינים. אנחנו תנועה שמייצגת את הפלסטינים. עכשיו, הוא חוזר על זה בצורה כמעט אובססיבית, שבדקנו את הנושא הזה. ולמעשה, מה שאנחנו גילינו או ראינו, שא', יש מעט מאוד פלסטינים בתנועה הזאת. להערכתי, מבחינת ההנהגה, יש שם אולי 3, 4, 5 אנשים, אני אפילו קשה לחשוב מי זה החמישי. אז ה-BDS שמסתכלים באתר שלהם, רואים רשימה ארוכה של ארגונים פלסטינים לכאורה. מי שמכיר קצת את הצנה, רואה שכמעט, קודם כל, כמעט כולם זה ארגון של בן אדם אחד. וכמעט כולם ברמאללה. כמו שיש את הבועה בתל אביב, זה במידה מסוימת הבועה של רמאללה. אני אתאר לעצמי שגם רוב הפעילים של תדביא הם משם, אבל זה אני לא יודע. זה אני לא יודע. אז זו, סתם זרקתי משהו. אבל, וזה דרך אגב לא כל כך מפליא. ה-BDS היא אדישה לגורל הפלסטינים. אני אתן דוגמה. ועוד פעם, אני לא, ההערה שלי פה היא לא נורמטיבית, לא בעד או נגד. אבל ה-BDS מנהל מאבק נגד מפעלים שמעסיקים פועלים פלסטינים. במקרה של סודה סטרים, זה הצליח. יופי, כל הפועלים הפלסטינים פותרו. עכשיו, ה-BDS פועל נגד פורומים של שיתופי פעולה. אני אתאר לעצמי שכמו זה, אני אתן לכם דוגמאות. כשסארי נוסייבה באוניברסיטת אל-קודס, היו להם כמה פרויקטים של שיתוף פעולה עם אוניברסיטאות ישראליות, שהמון המון כסף הושקע בהם, בעקבות לחץ של ה-BDS, כל הפרויקטים האלה בוטלו. עוד דוגמה, היה איגוד העובדים הפלסטיני, ההסתדרות הפלסטינית, יש לה היסטוריה של שיתוף פעולה ארוך עם ישראל, באה לפה משלחת של איגודי עובדים מבריטניה. נדמה לראות, אצלם כל מה מדברים על חרמות וחרמות, למי שלא יודע, לא דיברתי על זה כל כך יותר מדי. אחת הזירות המרכזיות לקידום ה-BDS בבריטניה היא איגודי העובדים. ולא בכדי, בגלל הפעילות של הטרוצקיסטים שם. אז הם נדמו לראות שהנה הפלסטינים משתפים פעולה. חזרו הביתה לבריטניה, כתבו איזה מאמר בעיתון. זה פשוט היה מדהים, ראינו, אנחנו מדברים, והנה פה יש שיתוף פעולה. בעקבות המאמר הזה, התחילה פעילות חזקה מאוד של ה-BDS, שבעקבותיה, ההסתדרות הפלסטינית, אותו איגוד עובדים, נאלץ להוקיע בפומבית ההסתדרות ומנפל החוץ להגיד שמשהים את שיתוף הפעולה עם ההסתדרות. עכשיו פה אתם, אני לא יכול להביא לכם סימוכין, אבל אני ראיתי מכתב שכתב בכיר מאוד פלסטיני, שקשור לסיפור הזה, אני לא יכול להגיד שמות, שהוא מפנה אותו לראש איגודי העובדים העולמי, בעקבות הצעת החלטה להחרים את ישראל, שבו הוא אומר, הפלסטינים לא תומכים בהצעה הזאת, אבל שיהיה לך ברור, לא נוכל לצאת בעמדה הזאת באופן פומבי. אתם רוצים עוד דוגמה? זה פוגע באינטרסים שלהם. כי זה פוגע באינטרסים שלהם. פה במבנה הזה, אוקיי? בסינימטק. היה את פסטיבל הסטודנטים לקולנוע. אחד המיזמים המרכזיים שלו היה, שזה היה סרטים על קפה, לקדם שיתוף פעולה ישראלי ופלסטיני. בום, ה-BDS החרים אותו. מה שאני טוען, זה רק מוכיח את ה... שה-BDS היא לא תנועה פלסטינית, היא תנועה שבמידה מסוימת מתייחסת בצורה פטרנליסטית לפלסטינים. אז זה דבר אחד. אני אסיים רק, ברשותכם, בכך שלצערי, אני רואה שהרבה פעמים ה-BDS גורם לתופעות של לאומנות וגזענות גם אצלנו בחברה הישראלית. יש פה, היה פה גל של ניסיונות חקיקה לנסות לבלום את הדה-לגיטימציה. אני מדבר כמובן על חוק הלאום,
ומימון המפלגות והחוק שהזכרת לגבי מדינת ישראל כמדינה יהודית, שזה אלה חוקים שכמובן הסיבה הראשונה להתנגד להם היא שהם לא מוסריים, הם מדירים. הם מדירים את השמאל, כאילו השמאל הוא לא חלק מהמדינה, הם גם לא חכמים. אז חוקקת חוק נגד החרם, הבעיה היא לא פה, הבעיה היא באירופה. החוק לא חל באירופה, מה עשית? רק יצרת עוד כותרת ורק חיזקת את הנרטיב שמדינת ישראל היא, מה שה-BDS טוען, שמדינת ישראל היא לא מדינה דמוקרטית. ה-BDS למעשה חותר תחת זכותו של העם הפלסטיני להגדרה עצמית, בדיוק כפי שהוא חותר תחת זכותו של העם היהודי להגדרה עצמית. הוא חותר תחת עיקרון שתי המדינות, לא במפורש, אבל בהחלט במשתמע, זה גם מה שאומרים מנהיגי התנועה. ולכן, אחת הדרכים להילחם, זה מה זה לפי התפיסה שלי, היא דווקא פורומים וקיום של שיתוף פעולה, זה למעשה הנשק הכי טוב נגד תנועה, שאולי לא כל מי שתומך בה מבין את זה, אבל למעשה היא מקדמת בעיניי גזענות והפרדה. 20 פלסטיני כבן 30, רק מירי חיילי צה"ל שוטרי מג"ב במהלך הפגנה אלימה שהתקיימה בכפר נעלין. בשורות מעודדות, שיעור האבטלה ברבעון הראשון של 2008 ירד. את אותם תקנונים, ואין בהם שום גזענות, שאומרים לא ביישוב שלנו.